לכולם, שמייק שלץ, לברך אתכם על זה שהגעתם לאירוע שלנו. החלטנו לעשות את האירוע בנושא הביג דאטה בעולמות של פיוז'ן ובתחום סייבר, כי אנחנו באמת חושבים ומאמינים ורואים שזה אחת המגמות הכי חזקות היום בעולם, גם נושא הסייבר וגם נושא הביג דאטה שלמעשה נותן יכולות של מדינה, נושא של פשע ונושא של טרור. כל המידע קיים והאמריקאים אומרים להשתמש ב-not connect the dots, זה הרעיון to connect the dots. אני כן אנסה לשתף אתכם למה היינו צריכים ביג דאטה ומשין לרנינג ודאטה סייאנס אלגוריתמס לפתור את הבעיה הזאת, ואיך העברנו בשנתיים האחרונות את הטכנולוגיות הקיימות שהתחלנו בהן לעולם IT Security. מה שמשתנה ומה שקרה בשנים האחרונות זה א', יש לנו את 4 טרנדס הגדולים האלה שכולם מדברים עליהם, של ה-social, mobile, cloud ו-internet of things, והכמויות של הדאטה והקצב צפירה של הדאטה והסוגים של הדאטה באמת השתנו לאין ארוך. ביג דאטה זה לא, אנחנו לא עושים ביג דאטה בשביל הביג דאטה, אנחנו עושים את זה בשביל באמת כל הנושא של artificial intelligence שבא מאחורי זה, וזה מתחבר היטב לכל העולמות שלנו שאנחנו מדברים על סייבר. The data is growing. We don't talk about terabytes right now. Terabyte is a very small amount. You can go to a technology shop and buy a USB device with a terabyte capacity and you can plug it into your laptop. So we are talking about petabytes. We are talking about bringing the data into a petabyte data store near real time or real time and analyze that real time data.